525,600 minutes, 525,000 moments, oh dear, 525,600 minutes. היי, מה קורה? הכל בסדר? אתה מדבר עם מישהו? לא, זה הטלוויזיה. אתה בטוח? כן. מה, אתה כאן? אתה מוכן? לבית ספר? כן, אני אתארגן עכשיו. טוב, הכנתי לך את האוכל. בסדר, תודה. יאללה, אבל צ'יק צ'ק. היי אמא. ביי מותק. כן, הרבה זמן. יאללה, היה צמצום. כן, בואו לכיתה. אוקיי, אז שיעור הסתיים חבריה. אני מקווה שכולם זוכרים מה עושים לשיעור הבא, לא לשכוח שיעורי בית, ושיהיה לנו יום נעים. בשקט לצאת. אתה בא החוצה, אחי? אחי, עוד מעט. טוב, אני יוצא. ביי, אחי. את באה, כן, יולי? לא, שאתה הולך, אני הולכת. יואו, איזה כיף שהגעת. איך היה? בסדר. מה כזה בסדר? בסדר, לא משנה. חברים, עניינים, מלא זמן, לא ראית? כן. טוב, לא בא לך עכשיו שאני... הכנתי לך אוכל, מה זה שווה? תודה. איך אתה גובע. אני הולכת להתארגן טוב. כועסת עליי, יולי? יש לי סיבה מספיק טובה, לא? אני לא מפסיק לחשוב עלייך. ואני לא אפסיק לרדוף אחריך. איזה מין בן אדם עולה שיכור על ההגה. אני עדיין אוהב אותך, יולי. אם אתה כל כך אוהב אותי, למה לא שמרת עליי? עדן, מה אתה עושה פה לבד? צריך טרם? לא, זה בסדר. עם מי אתה פה? לבד. אתה בטוח? כן, הכל בסדר.
כן, הלכתי מוקדם. זה באסה, למה? כן. לא, היי רוני, אני- סליחה, אני יכול לדבר איתך אולי? בטח, טוב. טוב, רוני, אז... כן, דבר. עדן. היי, מה קורה? אני שולח לך הודעות, את לא עונה לי. מצטערת, זאת פשוט תקופה לחוצה ולימודים והכל. על מה רצית לדבר? על יולי. אני לא מפסיק לראות אותה, היא נוגעת בי, אני מדבר איתה, לא קורה לך גם? תראה, אני חושבת עליה, אבל לא ככה. הכל בסדר? אתה הלכת להלוויה שלה אולי? האמת שרציתי, אבל ההורים שלה לא הרשו לי. אולי תלך לקבר שלה, זה יעזור לך. טוב, עדן, אני חייבת ללכת, אבל תנסה, אולי זה יעזור. דבר איתי. כן, איזה יופי. מה הולך? אח שלי. מה מה נשמע איתכם? מה עדן? מדברים? וואלה, אתמול הבאתי 1000 בווינר. וואלה, כל הכבוד. תודה אחי. דיברנו עליך, עדן. מה דיברתם? השתנית קצת אחי, אתה טיפה מוזר. לא מוזר, מה? עושה כל מיני תנועות כאלה. אתם לא מבינים מזה קשה מה שעברתי בכלל. טוב, עזוב את זה עכשיו. אתה בא לאכול? אני לא, מזמין. אין לי כוח, לא משנה, ביי. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. זה ששמענו אז, אה? ראיתי אותך מדבר אתמול עם רוני. זוכר שפעם לא אהבתי שני חברים כל כך טובים? יולי, אני חייב שתעזבי אותי. למה, לא כיף לך איתי? אבל את לא פה. ומי אשם בכל זה? די, נו, אתה רגע בעצמך אמרת שאני לא כאן. לא יכול לקרות לי כלום, עדן, כלום. Imagine there's no country. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. And no religion too. Imagine all the people. היי עדן, מה שלומך? בסדר, מה איתך? בסדר גמור, מה שלומך? בסדר. הבנתי מאמא שאתה מרגיש קצת יותר טוב. כן, משתפר. יופי, נהדר. תגידי, רוני בבית אולי? כן, למעלה. סורי על הבלגן. לא, זה בסדר. סליחה ככה שלא הודעתי לך שאני מגיע, פשוט אני חייב לדבר איתך על משהו. על מה רצית לדבר? שהקשבתי לך, מה שאמרת לי, הלכתי לקבר. זה עזר לך? את האמת שאני לא כל כך בטוח. רוצה לשתות משהו? כן, מים יעזור לי. תודה. מתחילים החברה הכי טובה שלי, אה? אתה יודע שאני קיימת רק בראש שלך, נכון? כן, אבל אני לא מצליח להמשיך הלאה. אז תשחרר פשוט. אני באמת מנסה. אתה לא. אתה מרגיש אשם, ובשביל זה אני כאן. עדן, תשחרר, זאת הייתה טעות. הכל בסדר? All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces, bright and early for their daily races, going nowhere, going nowhere. Their tears are filling up their glasses, no expression, no expression. Hide my head, I wanna drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. And I find it kind of funny, I find it kind of sad. The dreams in which I'm dying are the best I